חמאס בחר בהסלמה. איננו ששים עלי קרב, אבל ביטחון אזרחינו ילדינו הם הכל. רגע, אתה מסתיר! הגיע לכם. הנה פה! ערב טוב, נתיבות. אני רוצה להודות לכם על עמידה איתנה במסגרת ימי המבצע צוק איתן. אתם הגיבורים שעמדתם במשך 50 יום, ואנחנו במשרד התרבות גם בימי הלחימה וגם עכשיו, אחרי שהכל נגמר ומאחורינו, אנחנו באנו לחבק אתכם. אנחנו מחבקים אתכם עם הופעות, עם אירועים, והכל חינם כדי שכולם יוכלו ליהנות יחד עם ראש העיר הכי טוב בארץ, יהודי זוהר. תהנו ושתהיה שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. נתיבות יש בה הכל, וכדאי שאנחנו כולנו נקנה פה ונסייע לאנשים האלה שבמשך חודשיים שילמו ארנונה ולא קיבלו הכנסות. אז אנחנו כאן ונעשה הכל כדי שהשנים הטובות עוד לפנינו, נעשה הכל כדי שנשמח יחד, נעשה הכל כדי שהתרבות בעיר תתפתח. אתם מוכנים לגליץ'? תשאיר תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה, ולא בצד עוד לבד, כל אחד פה מיוחד, כל אחד פה היי, תודה! עקב גדול! שתהיה שנה טובה, נשיקות, עקב גדול! קח הכל בקלות, אל תהיה רציני כזה, שמזורח כל בוקר, יש לנו עולם יפה. בוא נראה את הידיים של כולם באוויר! כולם, כמה הורים, בואו נעשה כאן שנה טובה! קח הכל בקלות, אל תהיה רציני כזה, שמזורח כל בוקר, יש לנו עולם יפה. אז תיקח הכל בקלות, אל תהיה רציני כזה, שמזורח כל בוקר, יש לנו עולם יפה. שמזורח כל בוקר, יש לנו עולם יפה. שמזורח כל בוקר, יש לנו עולם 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 יפה. אז לשמחתנו, אחרי קיץ מאוד מאוד קשה, שבו היינו כל הזמן במקלטים ובממ"דים, משרד התרבות ויחד עם עיריית נתיבות והגלובוס סנטר התגייסו, וככה אנחנו עושים לסיום הקיץ איזשהו אירוע נחמד, הפגתי, עם הכוכבים הכי גדולים שיש היום. אנחנו באמת מנסים, איך נגיד, בזמן כל כך קצר לפצות על תקופה די ארוכה של כמעט מעל חודש, אם אני אדייק אז אם אני לא טועה מעל 50 יום של מבצע צוק איתן. אני חושבת שתוכל לראות בעצמך, ילדים סוף סוף יוצאים החוצה, סוף סוף צוחקים, נהנים ולא במקלטים. גם במקלטים היו רגעים יפים, אבל אין כמו החופש, וזה החופש האמיתי. אנחנו באנו לחבק את תושבי הדרום, לחבק את הדרום, לחזק ולחבק. אני לא יודע מה השרה סיפרה לכם, היא אוהבת את כולם, אבל אותנו הרבה יותר. זה מה שאמרתי. ונמצאת פה, אני לא שומע, אמרתי שאני לא שומע איך אתם מקליטים אותך גם. היא נמצאת פה הרבה מאוד פעמים לשנה, וכל השנים, והרבה מאוד שנים,
להשתדל לעשות מה שהיא עושה כרגע. השמחה הזו ששומעים ברקע, את הילדים, לראות אותה קורנים מאושר. כבר נמצא פה כמה שעות, אין דבר יותר מרמם. אני לא יכולה שלא להזכיר את הצוות המדהים, אין דברים כאלה, שנמצא בנתיבות ועושה באמת ימים ולילות עבודה מדהימה. מנהל המתנ"ס חן, ענבל רכזת התרבות, וכמובן הכל בזכות יחיאל ראש העיר שעומד מאחריהם ונותן את האפשרות לעשות את זה. באמת אשרי התושבים שיש להם כאלה אנשים שדואגים להם. מה שלומכם? הכל בסדר נתיבות? מי שאוהבת אותי כמה בשבילי מה? מי תיתן לי את מה שאת נותנת אף אחת כי השמש מחממת לי את הלב וזה הטעם הטוב. איך בחיים אני הבנתי כמה כואב להיות איתך חום, כי רק איתך אני מרשה לעצמי לחיות איך שבא לי, בא לכם להשתגע. אין מי שאוהבת אותי כמו בשביל. רצינו להגיד לכם תודה רבה. תודה רבה על הכל, ובזכותכם אנחנו פה. נכון מאוד. ואנחנו מאוד שמחים, וגם במבליק פה רוצה להגיד לכם במבליק! שלום לכל תושבי נתיבות, אנחנו רוצים להגיד לכם חג שמח ושנה טובה. וכן, ותודה רבה למשרד התרבות ונשיקות, ושתהיה שנה פוריה ומוצלחת לתרבות. שלום נתיבות! אוהבים אתכם נתיבות! שלום לכולם, אני הייתי כאן בנתיבות, תנועת תרבות מדהים, היה לי כיף, כבוד ועונג, תושבי הדרום מחבק אתכם. ושיהיה לכם תמיד נחת ואושר ושנה טובה. אוהב אתכם. אני רוצה להודות לאגף תרבות בנתיבות על ההופעות שנתנו לנו פה היום. זה מאוד משמח, מאוד כיף. ליחיאל זוהר, ראש העיר שלנו, שנמשיך להעלות הלאה, מעלה את נתיבות. ותודה, היה כיף. נהנינו מאוד. כל הכבוד לתרבות. שדאגו שיגיעו, באמת כל הכבוד. התרגשתי מאוד, ושיהיה כיף. אני רוצה להגיד שמאוד נהניתי, תודה לעיריית נתיבות שעושה בשבילנו ולמעננו המון. תודה על מי שעשה את זה, זה מאוד משמח אותנו שככה עושים לנו שמחה. נהנינו מאוד, כל הכבוד נתיבות, תמשיכו ככה. מופע ענק, מקווה שיהיו עוד הרבה פעילויות כאלה. רציתי לומר תודה ליחיאל זוהר ולכל הצוות. באמת מקווה שיהיו עוד הרבה כאלה. שמחנו מאוד להיות נוכחים במופע נהדר של משה פרץ. תודה רבה לראש העיר יחיאל זוהר. ערב טוב נתיבות! בוא נשמע אתכם שרים ככה בכיף. שירו.